חמש סיבות למה זה טוב לך שהוא נפרד ממך. קודם כל, לא היה טוב. אי אפשר להגיד שהיה טוב אם הוא נפרד, הרי לוקח להם זמן לתכנן את הפרידה הזאת, להגיע למסקנה שהם רוצים להיפרד. אז קודם סבלת, לא היה טוב. גם הרגעים הטוב היו מלאים בחרדת נטישה, בפחד, בהליכה על ביצים. בואי, לא היה טוב, ואל תספרי לעצמך סיפורים. שתיים. זאת קריאת השכמה לחזור לעצמך, לחזור לחיים שלך ולהשקיע בעצמך. אז מה? כן, כי איבדת עצמך, כי כשאתה הרבה זמן עם מישהו שלא כל כך רוצה, אתה מאבד את עצמך. אז זאת קריאת השכמה לחזור לעצמך. קחי אותה, תחזרי לעצמך, תשקיעי בעצמך. שלוש, להתגבר על הפרידה הזאת יחסית מהר ולצאת מזה, זה השער לזוגיות. למה זה שער לזוגיות? כי זה להוכיח לעצמי שאני יכולה לפתוח, אני יכולה להיות פגיעה בחיים, אני יכולה להתאהב, ואם עוזבים אותי... הכל בסדר, אני יודעת להתקדם ולפתוח שוב את הלב. זה המבחן שעומד לפניך, זה האתגר שעומד לפניך. תעמדי באתגר הזה, זה שער לזוגיות. וארבע, אנשים מצטרפים לחיים שלך, לפעמים לעונה, לפעמים למשימה, לפעמים יש להם איזו מטרה מסוימת בשבילך להיות בחיים שלך. ואז הם הולכים. את נמצאת במסע שלך, זה כמו טיל שעף לחלל, לא יודע אם ראיתם טיל שעף לחלל, יש לו מתחלים נתיקים כאלה באיזשהו שלב, הם נופלים והוא מאיץ עוד יותר לחלל. אז הוא הטיל הזה שמאיץ לחלל, ויש נתיקים שלא צריכים לשמש אותך יותר, והם נושרים, ואת ממשיכה בטיסה שלך, אל החיים שלך, אל המטרות שלך. ודבר אחרון, בטח אלוהים, שולח לך מסר שבחוץ מחכה לך מישהו הרבה הרבה יותר טוב. גם הזבוב הזה שולח לי מסר. כן, משהו הרבה יותר טוב מחכה לך בחוץ. אז קחי את המסר הזה, זה מסר מאלוהים, מהאקזיסטנס, existence kri זה מה שאת רוצה, שמשהו הרבה יותר טוב מחכה לך בחוץ.